אז שלום לכולם, ותודה שהגעתם והצטרפתם אלינו היום. אז שמי מאיה, ובזמן המשותף שיש לנו יחד, אני ארצה לדבר על היישום וההטמעה של פלטפורמות ה-AI בארגונים, אבל מנקודת המבט של אנשי הסקיורטי. אז אחרי שאציג את עצמי בקצרה, לא עובד, אילן. <עצח> יופי, עשיתי התחתון. <עש> <עש> אז אחרי שאציג את עצמי בקצרה, נדבר על המסע. של ה-AI, בעיקר בשנה האחרונה, על היכולות, על החידושים, על היתרונות שהכלים האלה מביאים איתם. אבל באותה נשימה נדבר גם על האיומים והסכנות והסיכונים שכרוכים בשימוש בהם. ואני אשתדל לא להלחיץ אתכם יותר מדי, או לגרום לכם חלילה לא להשתמש בכלים, אבל כן לנסות להדגיש את תחושת הדחיפות והחשיבות שאנחנו צריכים לקבל בשביל ה... קבלת ההחלטות בשימוש בכלים האלה בארגונים, ואנחנו באמת, אני אתן כמה טיפים והמלצות שלי לאיך אני חושבת שאנשי הסקיורטי צריכים לגשת לזה לפי הביזנס של אותו ארגון. אם ישאר לנו זמן לשאלות, אני אשמח, אם לא, אני כמובן זמינה גם לאחר הכנס. אז אני נמצאת בתחום, בתחומי אבטחת המידע והסייבר, למעלה מ-15 שנה. בארבע שנים האחרונות אני מנהלת את צוות ה-GLC באמדוקס. governance, risk ו בעצם ניהול סיכוני הסייבר וכל מה שקשור לעמידה בתקנים ורגולציה בתחומי אבטחת המידע. לפני כן הייתי בחברת ייעוץ בשם אנטרופי, במשך חמש שנים ניהלתי את תחום סיכוני הסייבר, ולפני כן הייתי כעשר שנים בצבא, קצינה בצבא. בתחומי תשתיות מידע, תשתיות תקשורת ואבטחת מידע. יש לי תואר ראשון במנהל עסקים במערכות מידע ושיווק ו-MBA עם התמחות במימון, את שניהם סיימתי בהצטיינות יתרה. והשורה שאולי הכי חשובה פה במצגת זה שאני אימא של בן ורומי, שהם תאומיקס מהממים בני שש, ודין שהוא תינוק חמוד בן שנה. ככה אנשים, אנחנו יכולות לעשות הכל בבת אחת. אז בואו נתחיל. אז בשנה האחרונה אנחנו עדים לקצב גידול והתעצבות מטורפים של פלטפורמת ה-AI. חברת OpenAI, שהוקמה בשנת 2015, על ידי מספר משקיעים ומייסדים, ביניהם גם אילון מאסק, שכנראה היום הוא קצת מבואס על זה שהוא לא בחברה, אבל היא הוקמה בשביל, היא הקימה את מודל השפה. את ה-GPT, שעל בסיסו הושק ה-Chat GPT בנובמבר 2022, והפלטפורמה הזו היא הפלטפורמה עם קצב גידול המשתמשים הכי מהיר בהיסטוריה. תוך חמישה ימים בלבד, היו לפלטפורמה כמיליון משתמשים ברחבי העולם, ולצורך ההשוואה, לאינסטגרם לקח חודשיים עד שהם הגיעו למיליון משתמשים, לספוטיפיי לקח חמישה חודשים, ולפייסבוק לקח עשרה חודשים. כיום יש לפלטפורמה מעל 100 מיליון משתמשים ברחבי העולם, עם למעלה מ-25 מיליון כניסות ביום ולמעלה מ-10 מיליון שאילתות. גם חברות ענק כמו מייקרוסופט השקיעה ב-open AI, לפי הערכות, למעלה מ-10 מיליארד מיליאר דולר, בשביל ליצור שיתוף פעולה הדוק, להטמיע את היכולות שלהם בכלים שלה, במנועי החיפוש. גם גוגל אחר כך יצרה את הגרסה שלה. ל-Chat GPT, וב-14 למרץ, לפני כחודש, יצא ה-GPT 4, שמביא איתו יכולות הרבה יותר מתקדמות, וכמובן גם הוביל ליותר משתמשים, וה-Chat GPT יצר מהפכה בהמון המון תחומים בעולם, ביניהם גם תחום ה-Education, ההשכלה, בכל זאת אנחנו בקריאה האקדמית, אז אין היום תלמיד, סטודנט, מרצה, שלא משתמשים ב-Chat GPT. אם זה בשביל uh, להכין עבודות, או שיעורי בית, או מערכי שיעור, או להתכונן למבחן, באמת זה שינה את האופן שבו אנחנו לומדים. אבל יחד עם כל ההתקדמות, והיכולות והיתרונות, גם האיומים והחששות מתחילים להתממש. ובחודש שעבר היה כבר אירוע אבטחת מידע, אירוע של דלף מידע, שמשתמשים יכלו לראות היסטוריות שיחות של משתמשים אחרים. כשבוע לאחר מכן יצא המכתב המפורסם של אילון מאסק עם בכירים אחרים בעולם הטכנולוגיה והאקדמיה, שבעצם קראו לעצור את ההתפתחות של מודלי השפה מעבר ל-GPT4, וביקשו לעצור לפחות לשישה חודשים כדי שיצליחו להבין איך להתמודד עם הבינה המלאכותית, אולי ליצור לזה רגולציה, מה שכמובן לא, לא באמת הולך לקרות, אף אחד לא יעצור את זה. Uh, ובסוף מרץ איטליה חסמה את השימוש בצ'אט GPT במדינה, היא אסרה על השימוש בו בגלל uh, שהם טענו שהם הפרו את תקנות הגנת הפרטיות, ה-GDPR שאיטליה כפופה אליה, uh, בגלל שהם לא מנעו מקטינים להיחשף למידע ותוכן שלא הולמים לגילם, uh, נתנו קנסות ומדינות נוספות באיחוד ככה בודקות מה, מה כדאי גם להן לעשות בעקבות זה. אז דיברנו על uh, uh, התקדמות וחדשנות ואיומים וחששות, אבל אני רוצה לעצור רגע ולקחת צעד אחורה ולראות שכולנו מסונכרנים על המונחים והמושגים uh, שאנחנו מדברים עליהם היום כדי שנדבר באותה שפה. אז כשאומרים AI Generative Models, למה בעצם מתכוונים? אז Generative Models הם אלגוריתמים שהמטרה שלהם, שבשימוש בהם, בעצם מייצרים תוכן חדש, To generate content. המודל בעצם עושה שימוש במידע שהוא אומן עליו או במידע שקיים באינטרנט, והוא מייצר תוכן חדש, אם זה קוד, אם זה טקסט, אם זה תמונה, אודיו וידאו, אפשרויות באמת בלתי מוגבלות. שת-GPT, אותו מודל שפה, נועד לדמות תגובות טקסטואליות אנושיות, כדי שאנחנו מתכתבים עם בוט, אנחנו נרגיש שבצד השני יש בן אדם, ולא מחשב. והמודל הזה גם מאפשר יכולת חיזוי, שזה יכולת חיזוי של המילה הבאה שתאמר, בהתאם להקשר הנתון. כלומר, אם עד היום כשניהלנו שיחה עם בוט, שאלנו שאלה, קיבלנו תשובה, אחר כך היינו צריכים לשאול שאלה חדשה כדי לקבל תשובה, פה בעצם בגלל שזה שאלו מודלים שמבוססים על ה-deep learning, על הלמידה העמוקה, הם, הם לומדים ואדפטיביים ומצליחים לזהות מתוך ההקשר של השאלה והתשובה הקודמים, מה, מה בעצם השאלה עכשיו, מה, למה מתכוונים, לא צריך לשאול את הכל מחדש, ויתרה מכך, הם יכולים לחזות מה תשאלו עוד לפני ששאלתם את זה, שזה די מדהים. יש לנו את GitHub co-pilot, שזה בעצם בעיקר מיועד למפתחים, ל-Developers, זה עושה שימוש ב-OpenAI, בעיקר בשביל להציע קוד ופונקציונליות בזמן אמת, זה עושה שימוש בקוד אדיטור שהמפתחים משתמשים, וזה מבוסס על הקוד שקיים באופן פאבליק בגיטאב, מאוד פופולרי בקרב משתמשים. יש את מייקרוסופט 365, כפי שציינתי, השקיעו אונתק <laughs> בשביל לשלב את היכולות של OpenAI במנועי חיפוש ובכלים שלהם, והם מציעים את אג'ור OpenAI Services לארגונים, שבעצם יאפשר לשלב את כל היכולות האלה, לדוגמה ממשפט, זה ייצור לכם מייל שלם. לפי טקסט קצר זה ייצור מצגת, זה ישתלב באקסל ובוורד, וכל זה באיזשהו טננט ספציפי באז'ור שמיועד לארגון שלכם. ויש את דלי, דלי זה גם פלטפורמה שאופן שאופן.איי השיקו ב-2021, שבעצם מאפשר לייצר תמונה על בסיס טקסט שמשתמש רושם. אז החלטתי לשחק עם זה קצת לצורך הכנס, ורשמתי את שם הכנס, נשים לוחמות בסייבר. וזה מה שהדלי הציעה, רגע, שאני לא אסתיר. זה מה שהדלי הציעה, ככה הוא רואה אותנו, מסכימות יותר, פחות, ככה הדלי רואה אותנו. אז כל מי שעכשיו חושב לעצמו, וואי, איזה מגניב, אולי נפתח גם מודל שפה כזה לארגון שלנו, אז קחו בחשבון ששוב, הושקעו מיליארדים של דולרים ב-GPT 3, המודל הוא מנה למעלה מ-45 טראבייט של מידע טקסט, שזה המון. אבל ההשקעה כנראה תשתלם, כי לפי הערכות, ההכנסות הצפויות של OpenAI עד סוף שנת 2024, הולך לעמוד על מיליארד דולר. אז כנראה שזה היה די שווה. פה ניסיתי לשים על גרף, שתוכלו לראות באמת את הקצב המאוד מאוד מהיר של ההתפתחויות, ולמדנו שגם באפריל, מערך הסייבר הלאומי, שהיום אישרו פה את דבריי, מערך הסייבר הלאומי כותב ופיתח צוות חשיבה למסמך עם המלצות לארגונים, בעיקר זה יועד למשרדי ממשלה בהתחלה, איך להשתמש בכלים האלו, ולמרות שזה למשרדי ממשלה, ממה שיצא לי כבר לקרוא, אני ממליצה באמת לכל הארגונים לקרוא ולראות מה אפשר לקחת משם לארגון שלכם. אז עכשיו, אנחנו, אנשי הסייבר והסקיורטי בארגונים, צריכים להחליט איך אנחנו מתמודדים עם כל הטוב הזה וכל האיומים האלה שמגיעים. האם אנחנו מאפשרים, חוסמים, מאפשרים באופן מלא, חלקי, למי, איך, המון המון שאלות שככה צצות ועולות. ואני החלטתי, ניסיתי לרכז אותן לשלוש שאלות עיקריות. שהראשונה היא, מה הפעולות, מה הצעדים שאנחנו צריכים לנקוט. עם מי אנחנו צריכים להתייעץ בתוך הארגון, מחוץ לארגון, ומה אנחנו מלמדים את המשתמשים שלנו? מה אנחנו אומרים להם לעשות, או שאסור להם, איך, ואיך אנחנו מלמדים אותם? עכשיו, התשובות לכל השאלות האלה הן משתנות פר הביזנס של הארגון. כי אם אני חברה שמפתחת מוצר, אז האם אני יכולה לקחת את הקוד ש GPT או קופיילוט הציעו לי, ולשלב את זה כחלק מהקוד של המוצר שלי ולמכור אותו ללקוחות? האם אני יכול להעלות את הקוד מקור שלי לצ'אט chat GPT ולבקש ממנו שיעשה בדיקות על הקוד או אופטומיזציה של הקוד? ואם אני חברת מחקר או מחקר באקדמיה, האם אני יכול לבסס את השערות המחקר שלי על סמך המידע שאני מקבל מ-Chat GPT? וכנ"ל אם זו חברה פיננסית או ממשלתית או הייטק, כל אחד צריך לקחת את השאלות ובעיקר את התשובות וליישם את זה באופן שמתאים לביזנס של הארגון שלו. אז בחודש שעבר ערכתי סקר קצר בלינקדין, שלקחו בו חלק 200 משתתפים, ושאלתי איך בעצם הארגון שלכם החליט לנהוג לגבי צ'אט GPT. אז אפשר לראות ש-43 אחוזים אמרו שהארגון שלהם אפשר, מאפשר את הצ'אט GPT תוך כדי מודעות, awareness למשתמשים. 27 אחוזים אפילו מעודדים את העובדים להשתמש. Uh, בגלל החדשנות שהכלים האלה נותנים, 20% החליטו לחסום את ChatGPT ו-10% החליטו לחסום אבל באופן זמני, רק עד שיבוצע סקר סיכונים. כלומר, אנחנו רואים ש-70% מעודדים uh, uh, וממש מאפשרים את זה למשתמשים. ואפשר לקחת לדוגמה את סמסונג, חברת סמסונג שפורסם לאחרונה, שהיא בהתחלה uh, חסמה את השימוש ב-ChatGPT ולאחר מכן אפשרה אותו. ותוך כשלושה שבועות בלבד, היו שלושה אירועים של דלף מידע רגיש. אז גם אם מחליטים לאפשר, צריך לראות שעושים את זה עם הבקרות המתאימות ובצורה הנכונה. אז עכשיו בואו נדבר על סיכונים, הנושא האהוב עליי. אז הסיכונים שהכי מזוהים ומתקשרים היום עם העולם של צ'אט זה כל מה שקשור לסודיות ופרטיות המידע. ואנחנו חייבים להבין וללמד את המשתמשים שבסוף מדובר בפלטפורמה אינטרנטית או שירות בענן וכל מידע שאנחנו מעלים לשם, בעיקר אם זה מידע עסקי רגיש שלנו, של הלקוחות שלנו, מה שנקרא IP, או אם זה מידע אישי מזהה PII, ברגע שאנחנו מעלים את זה לשם, אנחנו לא יודעים למי זה חשוף ואיפה זה יישמר. ויכול להיות שעכשיו לעובדים של OpenAI, הם יוכלו לראות את המידע הזה, או שותפים אסטרטגיים, או ספקים צד ג', ויכול להיות שמישהו אחר יקבל תשובה כשהוא ישאל שאלה בצ'אט ג'י שמתבססת על המידע שאנחנו העלינו. אז חייבים לקחת את זה בחשבון וללמד את המשתמשים, שאסור שמידע שהוא מידע עסקי רגיש, או מידע אישי מזהה, יעלה לפלטפורמות האלה. כל מה שקשור לסיכון הרגולציה, קומפליינס, מדינות, לדוגמה שהן באיחוד האירופאי, שכפופות ל-GDPR, ויש גם רגולציות מקומיות במדינות אחרות, חלק מהמדינות שלהן זה שאסור לשמור את המידע מחוץ לגבולות המדינה, או גבולות האיחוד. עכשיו, OpenAI לא אומרים איפה השרתים שלהם ממוקמים. אתם יכולים לשאול את GPT, שאל, את GPT, אני שאלתי אותו, והם לא חושפים איפה השרתים נשמרים, איפה הם נמצאים. אז חייבים לקחת בחשבון שאם אנחנו מעלים לשם מידע, אנחנו למעשה חשופים לתביעות של לקוחות, לסנקציות של הרגולטורים, לכל מיני סיכונים שיכולים לקרות כתוצאה משמירה של המידע במקום שאסור. כל הנושא של הסיכון של האינטגריטי של המידע, אמינות המידע, אם אני עכשיו לוקחת מידע שקיבלתי בצ'אט GPT, האם זה אומר שהוא במאה אחוז נכון, מהימן, אמין? אז קודם כל התשובה היא לא. רק שתבינו, התשובה היא לא. המודל אומן עד נקודת זמן מסוימת, הוא אמנם מודל אדפטיבי ושלומד, אבל המידע שקיים שם הוא לא מדויק, ותהילה דיברה על זה מקודם, הוא לא מידע מדויק, ואי אפשר להסתמך עליו כמקור מידע יחיד. ואם אנחנו עכשיו לוקחים קוד שיוצר בצ'אט GPT או בקור פיילוט, מעבר לעובדה שיש פה נושא של IP Rights ולייסנסינג, ויכול להיות שיש שם malware נוסקות, רוגלות, אני אפילו לא אגע בזה כרגע, אבל לא בטוח שבכלל הקוד הזה נכון. וצריך לעשות בדיקות, כמו שאנחנו עושים היום על כל קוד שמגיע מהאופן סורס, לעשות טסטים על הקוד, וגם אם אנחנו מעלים קוד, מי אמר שבאמת הבדיקות שמבצעים מקבל תשובות נכרונות, אז צריך לקחת את זה בחשבון ולא להאמין לכל דבר שאנחנו מקבלים משם. הסיכון האחרון שאני אדבר עליו זה סיכון שקשור ל-social engineering. היום כל האקר בינוני ומטה יכול אה, לקבל מידע ודרכים מתוך הצ'אט GPT, איך לעשות מתקפות, איך לדייק את מתקפות או מיילים של פישינג לארגונים מסוימים. יכול להיות שעוד מעט גם יהיה בוטים שיפנו אתכם לאתרים, שהם בעצם אתרים זדוניים. אה, המון המון אופציות, ואני בטוחה שעדן גם תיגע בזה בהרצאה, שאלה של איך התוקפים יכולים להשתמש אה, אה, בכלים האלה. אז אנשי הסקיורטי בארגון צריכים כצעד ראשון לעשות איזשהו סקר סיכונים. לקחת את כל הסיכונים שדיברת עליהם, ויש עוד המון המון אחרים, מפאת חוסר הזמן, אני נגעתי רק בחלק, אבל לבדוק מה הסיכונים שרלוונטיים לארגון שלהם, ומה הערכת הסיכון, מה בעצם יכולה להיות עוצמת הנזק, אם הסיכונים האלה מתממשים. ובכל חברה זה יכול להיות שונה לחלוטין. ועל בסיס זה, צריך לבנות תוכנית שהיא לטווח הקצר, ותוכנית אסטרטגית לטווח הארוך. עכשיו, כשאני אציג את הגישה הזאת, חשוב לי להדגיש שזה לא מבוסס על איזשהו מודל, או שזה יושם בארגון מסוים, ואני בעצם מציגה לכם, זה בעצם גישה שמבוססת על ההמלצה שלי מהידע, מהניסיון, מההיכרות, וכל אחד צריך לקחת את זה באופן שזה מותאם, שיתאים לארגון שלו, אם בכלל, ובאמת לראות מה יכול להיות שם רלוונטי. אז בטווח הקצר, והמיידי, וחשוב לי להדגיש שאם עוד לא נגעתם בנושא של פלטפורמות AI בארגון שלכם, תעשו את זה אתמול, כי זה לא, חשוב להבין, זה לא איזושהי אפיזודה חולפת, או טרנד, ש... טוב, אם אני לא אספיק לגעת בזה, אז עוד יומיים זה יתמסמס וכבר יגיע משהו אחר, אז ממש לא. ה-AI פה בשביל להישאר ולהתעצם, ואנחנו רואים שעוד ועוד כלים ויכולות הולכים להתבסס עליו, אז זה משהו שחייבים לבצע הערכה ולקבל את ההחלטות שמתאימות לארגון שלי. ואני לא בעד לחסום, אני לא חושבת שצריך לחסום את השירות הזה, גם מערך הסייבר הלאומי לא. והסיקיורט, בכלל הסיקיורטי צריכים להיות אנייבלרים ולאפשר ולהתקדם עם הטכנולוגיה. משווים את הצ'אט GPT והאחים שלו למהפכת האינטרנט ולמנועי החיפוש, ואי אפשר לחסום ולהישאר מאחורה, חייבים לאפשר את זה, אבל תוך כדי יישום הבקרות המתאימות, שיוודאו שלא עולה מידע של, של IP ו-PII אליהם. והבקרות האלה יכולות להיות קודם כל בקרות טכנולוגיות. כיום זה בעיקר מבוסס על הדאטה ליקץ' פרוונצ'ן, שיכול לעזור לנו לזהות מידע רגיש שעולה ואולי אפילו לחסום אותו. כמובן, ליצור מסמכי מדיניות ונהלים שיגידו מה השימוש הנכון ואיך מבצעים governance כדי לראות שהשימוש הזה באמת קורה, וללמד את המשתמשים. להסביר להם מה הסיכונים, ומה מותר להם, ומה אסור להם לעשות. השלב הבא, שיכול להיות שייקח קצת יותר זמן, כי זו בעצם תוכנית אסטרטגית, אבל זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב וקריטי לארגונים, ופה איש הסקיורטי צריך להבין, שזה לא נושא רק של סקיורטי, פלטפורמת ה-AI זה נושא שהוא חוצה ארגון, וחייבים לגייס פה את המחלקה המשפטית, ואת קצין הגנת הפרטיות בארגון, ובעצם לגבש תפיסה. ומתודולוגיה של איך אנחנו הולכים להשתמש ומה אנחנו מאפשרים ואילו בקרות אנחנו הולכים להטמיע. אז ההמלצה שלי היא לייצר בארגון קבוצות של בעלי עניין, זה יכול להיות, כמו שדיברנו, המפתחים, או אנשי שיווק, מכירות, IT, כל אחד ובאמת מה, הקבוצ... כל קבוצה ומה ש... היא צריכה ורוצה להשתמש ומה אפשר לאפשר לה, אבל בהתבסס על הסיכון, מה יכול להיות גם הסיכון של שימוש בכלים האלה באותה קבוצה. ואז על בסיס זה לבנות את ההנחיות, ללמד את המשתמשים מה הם יכולים לעשות, ולא פחות חשוב ללמד וטריין את ההנהלה הבכירה, את המנהלים הבכירים בארגון, זה מאוד מאוד חשוב. כמובן, להמשיך עם הבקרות הטכנולוגיות, אני בטוחה שעוד מעט כבר יהיו פתרונות מעבר ל-DLP, שגם ייתנו מענה. ועוד משהו שחשוב במוניטורינג, זה גם לנטר את השימוש. מה בעצם העובדים עושים עם זה, כדי לדעת לזהות מה הטרנדים ומה הסיכונים העתידיים שבשימוש בזה. עוד משהו שמאוד חשוב בעיניי, זה לא לאפשר API connectivity, איזה... איזשהו קישור של API לתוך רשת הארגון או לאפליקציות או למערכות שיש בארגון, ללא בחינה והסכמה של המחלקה המשפטית והקומפליינס לפני כן. והמלצה האחרונה... זה ליצור איזשהו one-pager, איזשהו מסמך כזה של סטייטמנט שלנו כארגון, איך אנחנו משתמשים בכלי AI בארגון, וזה אמור לשמש את הלקוחות שלנו, וזה משהו שהלקוחות מאוד מאוד מחפשים היום אצל ספקים, בגלל הסיכון של ספקי צד שלישי שקיים. אז אם אני ככה אסכם את כל מה שדיברנו עליו היום, המהפכה כבר פה, אי אפשר לעצור את זה, אי אפשר להתעלם מזה. צריך uh, להבין שזה כאן ולאפשר את זה וליישם את זה תוך כדי הבקרות המתאימות כדי לוודא שלא עולה מידע עסקי רגיש ולא עולה מידע uh, מזהה אישי לפלטפורמות האלה. Uh, ולעשות את זה אתמול, לעשות את זה דחוף, זה מאוד מאוד חשוב. יש מחקר שמראה ששישה וחצי אחוזים מהעובדים בארגון מעלים מידע עסקי רגיש. אז גם אם התעלמתם מזה עד עכשיו, יכול להיות שיש מידע שכבר נמצא שם. Uh, לגבי שצוות uh, חשיבה, זה יכול להיות בתוך הארגון, כמו שדיברנו עליו, אבל גם חיצוני, יש פורומים של סיסואים וגרטנר והמון המון מקורות שאפשר ללמוד מה חברות אחרות עשו ואיך uh, הם יישמו את זה ולנסות לראות ולאמץ מה שרלוונטי עלינו מתוך זה. Uh, המלצה נוספת, כפי שדיברנו, לראות מה הסיכונים. שרלוונטיים לארגון שלכם, מה היתרונות, ולבנות תוכנית לטווח הקצר ותוכנית אסטרטגית לטווח הארוך. אז תודה רבה על ההקשבה, <עקס> ואם יש שאלות אני מבינה. <עקס> תודה.